בטח שמעתם שבעוונותיי הרבים אני עדיין יושב שבעה על פטירתו של מור אבי, הריני כפרת משכבו, מנשה בן רחל, יהי רצון שהדברים יהיו לעילוי נשמתו. תודה רבה. וכששאלו אותי על השיעור הזה, אמרתי שזה שיעור שאני לא יכול לוותר. אין לכם שמץ של מושג כמה אני מעריך אתכם. אולי אתם... כן, מגיע לכם המחיאות כפיים. מגיע לכם המחיאות כפיים. אני אגיד לכם למה אני מעריך אתכם, אחים יקרים. בעיניי, כל אחד ואחד מכם הוא נס מהלך. אתם הבחורים שבשיא הכוח שלכם, מה שנקרא, בשיא המרץ, עם כל היצר הרע הכי חזק, הגיל שכל אחד ואחד רוצה לקרוא את העולם, ובחרתם ביום הזה, ועוד שמעתי שיש מונדיאל, יש עכשיו לא יודע איזה נבחרות, ובחרתם לבוא ללמוד תורה, לשמוע דברי אלוהים חיים, אתם בוחרים לבוא יום יום, או פעם בשבוע, או פעמיים בשבוע למדרשה, וללמוד את תורתו של השם, אחים יקרים, אתם הגיבורים האמיתיים של עם ישראל. אני כבר חצי זקן. אני אין לי הרבה מה לעשות. בשום מועדון ובשום מקום, כדורגל לא יקבלו אותי כנראה. ספורטאי כבר לא יצא ממני. אז אני יושב ולומד תורה, אבל אתם שתהיו בריאים, שברוך השם זכיתם להכיר את בורכם. אני רוצה ברשותכם לומר כמה מילים, יחד להתחזק. הנקודה הראשונה שאני מבקש, אחים יקרים שלי, זה קודם כל שתדעו שהכוח הכי חזק בעולם שבו אתם תצליחו בחיים שלכם זה רק אחד יחיד ומיוחד, זה מי שאמר והיה העולם. אם אני אשאל אותך, בן אהוב שלי, אח שלי, למה באת לפה היום? למה אתה הולך למדרשה? למה אתה מניח תפילין בבוקר? אחים יקרים שלי, זכיתם להכיר את מי שאמר והיה העולם. בשנייה אחת בורא עולם ברא מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של עולמות. ואת העולם הזה עם מיליארדים, מיליארדים של ניסים פלאיים. וכל אחד ואחד מכם, כשאתה מניח תפילין, הקדוש ברוך הוא אומר לך בבוקר, ישראל אשר בך אתפאר. זה הגבר האמיתי שבשבילו שווה לי להחזיק את העולם. אתה יודע למה אתה גבר אמיתי? כי אתה מצליח לנצח את המלאך שהקדוש ברוך הוא שם בכל אחד ואחד מכם, שזה יצר הרע. לכל אחד מאיתנו יש יצר הרע. כל אחד מאיתנו רוצה לראות דברים מעניינים, להיות במקומות מעניינים, רוצה קצת לעשות כסף, וגם אם זה לא הכי נקי בעולם, רוצה קצת להגיע לכבוד, שיעשו איתי סלפי מדי פעם. כל אחד יש לו את החבילה שלו. מלך מלכי המלכים, אחים יקרים שלי, שמח ומחיה את העולם. בזכות מי? בזכות הילדים הצדיקים האלה, אחים יקרים שלי, שבחרתם, בחרתם בו, בחרתם במי שאמר והיה העולם. אנחנו, הרבנים ואלו שמחזקים והמארגנים, אנחנו סך הכל מביאים אתכם להכיר את בוראכם. אנחנו סך הכל שליחים. אבל אחים יקרים, אני רוצה להגיד לכם משהו. מי שמחיה אתכם כל שנייה ושנייה, ואני מבקש מכם, כשקשה לכם, כשיש לך יצר הרע, חס ושלום, לעשות איזשהו מעשה לא בסדר, כשהכעס משתלט עליך, או איזושהי בחורה קצת מנסה לפתות אותך, או כל מיני אינטרנט ודברים כאלה, שים יד על הלב, אח שלי. ושאל את עצמך שאלה, מי ברא לי את הלב? את הלב שפועם לי בתוך הגוף, 24 שעות שבע, אחים יקרים שלי. את הכליות שמצננות לי את הדם, את הריאות, את האני הזה, את האני הזה, מי זה אתה בכלל? מי זה אתה שאני שומע אותי עכשיו? אותו יוסי, אותו שלמה, אותו אהרון, אותו כל אחד ואחד לפי כבודו. לפי כבודו ומעלתו. את האני הזה ברא אחד יחיד ומיוחד, אתה יציר כפיו של השם יתברך, ובתוך כל אחד ואחד מכם, אחים יקרים, מפעמת נשמה אלאית. אם פעם ביום תעצרו ותתחברו אליה, תתחברו לנשמה הזו שלכם, לאורן סוף שיש לכם בתוך הגוף המתוק שאלוקים נתן לכם, אתם תגלו שאתם מלאים באוצרות. אתם תגלו, אחים יקרים שלי, שיש לכם כוחות בלתי נגמרים. ואף פעם אל תאמינו למי שיגיד לכם, גם ליצר הרע, אין לי כוח, אני לא יכול. אתה שומע, אח שלי? כי יום יגיע, ואני אומר לכם את זה מעומק ליבי, שאתם תעמדו פה, כל אחד ואחד מכם יהיה תלמיד חכם ומזכה הרבים. אני לא מכיר את רובכם, הייתי שמח מאוד להכיר את כל אחד מכם. אני יכול להגיד לכם שאני יודע שבכל אחד מכם מפעמת נשמה אלאית. ו-
ויפח באפיו נשמת חיים כשהקדוש ברוך הוא ברא אותך יהודי יקר בבטן של אמא, כשהלב שלך התחיל לפעום. אני ראיתי את זה פעם באולטרסאונד, איך שאשתי שהייתה בהיריון, היו לה תאומות בבטן, העוברים מתחילים פתאום פעימות של לב, הקדוש ברוך הוא נפח בתוכך נשמת חיים. כשיצאת לאוויר העולם הוא נתן בך עוד חלק. מה זה החלק הזה? מה זה החלק הזה, יהודים יקרים? החלק הזה זה חלק אלוה ממעל. החלק הזה בורא עולם שם בתוכך חלק ממנו, אח יקר שלי. ותדעו לכם אחים יקרים שלי שהקדוש ברוך הוא לא נשאר חייו. אני ביום שישי האחרון קברתי את מורבי עליו השלום. אבא שלי לא היה תלמיד חכם גדול. אבא שלי היה יהודי שעלה מאיראן בגיל שנה, הוא גר בבית שאן, משפחה פשוטה, אבל היה בהם עירת שמיים טהורה. הוא היה קם ב-4 בבוקר, הולך להתפלל, מסדר את בית הכנסת ורץ לעבודה. הוא היה עובד, הוא לא היה תלמיד חכם. הוא לא למד גמרות, אחים יקרים שלי. והשם זיכה אותו. אני הבן שלו. אני רוצה שתבינו, תראה גם מה אני אומר לכם, אחים יקרים שלי. כל אחד פה ששומע אותי עכשיו, כל אחד ששומע אותי ברחבי הארץ והעולם, אם פעם אחת יהודי יתחזק בגלל מילה שאני הוצאתי מהפה שלי, אבא שלי עכשיו יושב למעלה בשמיים ורוקד ומאושר ומעונג. אני עובד כמו חמור והוא מוחא כפיים למעלה וסופר את הג'ובות, השתבח שמו לעד. ולפעמים, זה לא רק אני, יש לנו ברוך השם משפחה של 8 אחים, יש לי עוד 2 אחים שברוך השם מזכים את הרבים ועובדים בוקר צהריים. האחיות שלי כולם נשואות לתלמידי חכמים, אברכים מירי שמיים, נכדים תלמידי חכמים, אני לא יודע כמה, אנחנו לא סופרים אותם. ולפעמים אני שואל את עצמי, אבא, במה זכית? איך זכית בכל זה? יש לך פה 3 בחורים ועוד 5 בנות ועוד ברוך השם בית מדרש וכו'. כשאתה לא ידעת ללמוד גמרא, אבא, כשאתה לא היית תלמיד חכם מזכה הרבים, איך השם זיכה אותך? ועוד דבר קטן שאני רוצה לספר לכם, מה שקרה ביום שישי האחרון. אבא בשבוע האחרון היה בקריסה קשה. היה לי ניסיון קשה להמשיך בשיעורים, אבל הבנתי שמה שאני יכול לעשות בשביל אבא שלי עכשיו זה עוד קצת תורה בעם ישראל. יום חמישי בלילה אני מקבל טלפון, המערכות מתחילות לקרוס, ואני עומד לפני שיעור בזוגיות לחילונים, ואני נכנס ואני צריך לשעשע אותם ולשמח אותם, אני לא יכול לעשות פרצוף חמוץ, ואני מתפלל לבורא עולם, ריבונו של עולם, תן לי כוח. תן לי כוח לעמוד ולתת את המילים הנכונות, המילים המחזקות. אני רוצה להגיד לכם מה קרה ביום שישי האחרון, אחים יקרים שלי. ביום שישי האחרון, אבא, עליו השלום, בשעה 2:45 אחרי צהריים, נשמתו שבה לבוראה. עזב את העולם לעולם הרבה יותר טוב. ואנחנו עמדנו בפני שוקת שבורה. מה נעשה עם אבא עכשיו? איך נספיק לקבור אותו לפני שבת? ואתם בטח יודעים, אתם לומדים במדרשה, שהזכות הגדולה ביותר, המעלה הגדולה ביותר בעולם להיקבר לאדם אחרי 120, זה בערב שבת, לפני כניסת שבת. חצות יום זה בשעה 1, מי שנקבר בחצות יום לקראת שבת, אין לו את צער חיבוט הקבר, אין לו את הקושי של ההתנתקות של הנשמה מהגוף. הוא יוצא מהגוף שלו כמו מלאך ועולה לשמיים. התקשרנו לזקה, ניסיתי לדבר עם כמה תלמידים צדיקים שיבקשו לעזור, אולי נוכל לקבור את אבא ביום שישי. חבל לך על הזמן. תעשה הטבת חלום כי אתה חולם חלומות, אין מצב שמישהו יצא מהבית עכשיו לעשות את כל תהליך הקבורה. אבא גם לא קנה קבר לעצמו. אין גם חלקה, רוצים לקבור אותו בקומות. מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם. עבר שם טבח אחד, שעמדתי כשעדיין אבא היה בחיים, והטבח הזה פגש אותי ואמר לי, הרב יגאל, מה שלומך? האם אני יכול לעזור במשהו? אמרתי לו, צדיק, אין הרבה מה לעשות, רק להתפלל. אם אתה צריך משהו, אוכל, אני פה. אמרתי לו, נשמע, אוכל עכשיו, אבא כבר לא אוכל, אין לנו הרבה מה לעשות. אמר לי, אני מבקש ממך, הרב יגאל, תרשום את המספר שלי. תרשום את המספר שלי, אם תצטרך ממני עזרה, מה שאני יכול לעשות אני אעשה בשבילך. ואז אמרו לי שלא מוכנים לשחרר את הגוף של אבא, שעתיים אחרי הפטירה, כדי אם יקרה משהו מיוחד וכו'. אם יהיו שעתיים, בכלל לא יהיה לנו סיכוי, קשרתי לאותו טבח, שלחץ לי וביקש ממני לרשום את המספר טלפון שלו. אמרתי לו, יהודי יקר, תראה, אבא עליו השלום, הלך לבית עולמו. אולי תוכל לעזור לנו. ולדבר עם אחד הרופאים שם שאתה מכיר, כדי שיוכל לשחרר, שנוכל לקיים לו מצוות לוויית המת בצורה טובה. הרים כמה טלפונים,
אחים יקרים, מתקשר אלינו יהודי מחברה קדישה ואומר, שמעתי שאבא נפטר, אני יכול לארגן לכם לוויה היום בשעה 5. אמרתי לו, בבקשה ממך, אבל יש לי כמה בקשות. אבא היה ירא שמיים. הוא מסר נפש על הילדים שלו. הוא עבד כל כך קשה כדי שאנחנו נוכל ללמוד בישיבות. מגיע לו להיקבר בחלקה של חרדים, בחלקה של אנשים יראי שמיים, בחלקה של צדיקים. בבקשה ממך, אני מוכן לשלם כל דבר. אמר לי, אין מקום, אני אבדוק לך. אמרתי לו, עוד בקשה, אני מקווה שתעשה לו טהרה כמו שמגיע ליהודי במקווה טהרה, כדי שלא ישלטו בו כל מיני דברים, שיהיה קדוש וטהור. אמר לי, גם זה קשה, כי צריך מעליות וצריך אנשים. אחים יקרים, הוא חזר עליי אחרי 10 דקות, אומר לי, מצאתי לך חלקה אחרונה בחלקת חרדים. לא רק חלקת חרדים, חלקת כהנים, שאנחנו הילדים נוכל להגיע ממש סמוך לציון. ובנוסף, מישהו יהודי יקר מבני ברק מוכן לבוא עכשיו ולעשות לו טהרה, והוזכינו אחים יקרים שבשעה 5:30 ליווינו את אבא ברגעים האחרונים שלו. הרב שח, הוא היה גדול הדור לפני 20 שנה, 30 שנה. כל ימיו הוא התפלל ואמר, אני רוצה לוויה קטנה, אבל להיקבר ביום שישי אחרי חצות. והשם זיכה את אבא עליו השלום, שהוא נקבר בלוויה מכובדת, שבאמת באו אנשים, אני לא יודע איך זכה בזה, שבאו אנשים רבים. אני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים, גם תלמידי חכמים גדולים לא זוכים בזה. גם תלמידי חכמים גדולים לא תמיד זוכים במעלה הגדולה הזו. ופה אני מכוון אליכם, אחים יקרים שלי, זה לא משנה איפה נולדת בן. זה לא משנה איזה משפחה נולדת. אם היית בא ואומר לאבא שלי, או לי, בילד בשכונת התקווה, הייתי אומר לך, לא יצא ממני הרבה. הנתונים שלי הם נתונים לא טובים. אני ילד פשוט, אני מרוד. אין לי שום קשרים, אני לא יכול אפילו לקבל אותי לישיבה חשובה, לא קיבלו אותי, כי אבא שלי היה יהודי פשוט. אבל אחים יקרים, נראה לכם שלקדוש ברוך הוא יש מעצור? נראה לכם שהקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לכם ולא יכול להרים אתכם? אבל מה השם רוצה ממך, יהודי יקר שלי? אתה יודע מה הוא רוצה ממך? הוא אומר לך, אני אסדר אותך בחיים, אני אסדר אותך, כי כסף הוא יכול לתת לך. כבוד הוא יכול לתת לך. אישה טובה רק הוא יכול לתת לך. דבר אחד הקדוש ברוך הוא רוצה מכם, אחים שלי. מה אתם רוצים להיות כשתהיו גדולים? מה אתם רוצים באמת להיות? אם הלב שלכם נמצא בכסף, השם ייקח אתכם לכסף. אם הלב שלכם נמצא בשופוני, הוא ייקח אתכם לשופוני. ברולקסים, אני מבין שזה גיל של רולקסים ושופוני ובוס וחברות. אח יקר שלי, זה בסדר, אבל זה לא המקום שאתה רוצה להגיע לשם. אתה צריך לשאוף גבוה. אתה צריך לשאוף גבוה, לעשות משהו בעם ישראל, כי אנחנו זקוקים לכם. אנחנו זקוקים לכוח, לעוצמה של הבחורים הצעירים, האנרגיות שלכם, אין לנו. את האש בעיניים שלכם. אני נהנה להיות איתכם הרבה יותר ממקומות אחרים, כי אני רואה פה אהבה אמיתית לבורא עולם, אחים יקרים שלי. אהבה טהורה לקדוש ברוך הוא. אני הקטן מרשה לעצמי לבקש מכם, אפילו להתחנן בפניכם, אחים שלי. אתם יודעים מה זה להיות בן של בורא עולם, מזכה הרבים, תלמיד חכם? אין סוף לגדולה שבו הקדוש ברוך הוא ירים אתכם למעלה בתנאי אחד, שתרצו להיות למעלה. אל תשאף להישאר למטה, אל תגיד מספיק אני שומר שבת, אני כבר גדול. אתה שומר שבת, אתה יכול להיות גם גדול הדור. אתה יכול להיות תלמיד חכם, אתה יכול להיות מזכה הרבים, אתה יכול גם לעבוד ולזכות ולארגן כנסים כאלה וגם יותר גדולים מאלה. אתה יודע מה יש בך בתוכך? אתה יודע איזה כוח אלוקים נתן לך? אח יקר שלי, תאמין בעצמך. תאמין ביכולות שהקדוש ברוך הוא נתן לך. כי אם אני לא הייתי מאמין ש... אני אדם פשוט. אבל אני תמיד ידעתי שהקדוש ברוך הוא ירצה, הוא יכול לעזור לי. אף אחד בעולם לא יכול לעצור אותי אם אני רק ארצה, כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתי. וזה מה שאני רוצה להעביר לכם, אחים יקרים. אני באתי מהמקומות שאתם באתם, אני הגעתי לשכונת התקווה במקום שבו היינו, אני כמעט, עד כיתה א', לימדו אותי כבר לגנוב סוסים, לגנוב אופניים, לגנוב מבסטות של פירות וירקות, ולגנוב בחנויות של פלאפל. לא ילמד אתכם את הטכניקות שלימדו אותי שם, אבל זה היה עד כיתה א'. בכיתה א', השם ריחם עליי. לא היינו מדברים בוקר טוב אהלן, או פותרים בעיות בשלום שלום. היינו פשוט מפשילים שרבולים ומתחילים מכות. זה המקום שבאתי ממנו. לא באתי במקום שכבוד הרב, מנשקים את היד, כבוד, שמה כבוד, השתבח שמו לעד. עד היום יש לי שכן, פוגש אותי, יש לו שתי שיניים תותבות, כי יום אחד התעצבנתי ושחררתי לו אחד ושחררתי לו את שני השיניים הקדמיות, ועד היום אני מבקש ממנו סליחה, אני לא יודע אפילו איך להתנצל בפניו. זה מקום שגדלנו, כן. אבל הקדוש ברוך הוא ידע שהלב שלי מאוד רצה להתקדם.
הלב שלי רצה להיות יהודי באמת נקי וטהור, בלי כעס, בלי גאווה, בלי שופוני. כל הגאווה, אחים יקרים שלי, כל מי שאתם רואים עושה שופוני, בפנים אין לו כלום. אין לו כלום, אחים יקרים שלי. כל אחד שבא ומנפח את החזה במועדון, הוא בן אדם מסכן. כי הוא צריך כל הזמן שיתפחו לו על השכם. אתה יודע מה זה גבר אמיתי? זה אדם שהוא יודע מה הוא שווה גם בלי שיתפחו לו על השכם. מה אני צריך עכשיו? שילכו ויגידו לי איזה שרירים יש לך? אני שמח בחלקי. ותאר לך יום אחד מישהו לא יפרגן לך. או לא יגיד לך כמה אתה גיבור או כמה אתה חזק. מה? ואז מה? אתה לא שווה משהו? אם אתה יודע מה אתה שווה, אח יקר שלי, אתה לא מחפש לעשות דאווינים ברחוב, לעשות שופוני על הרחוב, וזו הנקודה השנייה ואולי הכי חשובה. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד, שאם תצאו אותו, אתם תצליחו. משפט אחד. סוד ההצלחה שלכם, בחיים שלכם אל תעשו חשבון לאף אדם. לא שמעתם אף פעם רב אומר את זה, אה? בחיים שלכם, אני אומר לכם את זה מהמקום הכי טהור שיכול להיות. הרבה פעמים אנחנו מתביישים מהאנשים, אתה יושב עם החבר'ה, כולם מרביצים בירות, מדליקים סיגריה בשבת, ואתה אומר, מה אני? מה, אני לא אחד מהחבר'ה, אח יקר שלי? אל תלך עם האמת שלך, מתוק, ואני הקטן יגאל כהן מבטיח לך שיעריצו אותך כולם. אתה רוצה לשמור שבת? אתה מאמין שבורא עולם נתן את השבת? אל תעשה חשבון לאחרים, ובתוך תוכם הם רואים אותך ואומרים, זה גבר. אתה יודע למה זה גבר? כי הוא הולך אחרי האמת שלו. כי הוא הולך אחרי האמת שלו. אתם יודעים כמה בחורים? תודה רבה, אחים יקרים שלי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. אתם יודעים כמה בחורים אני מכיר? יש להם בחורה, זהב, זהב טהור. אני מאחל אותה לכל יהודי, אבל הוא לא רוצה להציע לה נישואי. אני שואל אותו, למה אחי נשמה, מה אתה רוצה? איפה תקבל כזאת אישה? הוא אומר לי, היא לא מספיק יפה, החבר'ה יצחקו עליי. אחים יקרים, אתם יודעים כמה פעמים אנחנו בתור בני אדם רוצים לעשות צעד, רוצים לעלות לישיבה, רוצים ללכת למדרשה, אבל חבר שלך אומר, אחי, יש מונדיאל, מה, אתה עוזב את המונדיאל? זו האמת שלך? הלב שלך עכשיו נמצא עם בורא עולם, אתה רוצה ללכת למדרשה? לך אחי, כי אם אתה תעשה חשבון לבני אדם, אח יקר שלי, אתה רק תאבד בחיים שלך. לך עם האמת התאורה שלך, ואתה תראה פתאום שאנשים מסתכלים עליך ורצים אחריך ואומרים, זה אמיתי, זה גבר אמיתי, זה בן אדם שהוא מוביל, הוא לא מובל, לא יגידו לי מה לעשות. אחד יבוא אליי, יגיד לי, הרב, תסדר את הזקן, שתהיה יותר חתיך בהרצאות שלך. זה יגאל כהן. אני לא צריך להתבייש במה שאלוקים עשה אותי, אני לא צריך להתבייש במה שאני רוצה, במה שאני שואף, במה שגם אם אחרים יגידו לי איפה אתה רץ, לאן אתה הולך, זה מי אני. ומי שעשה אתכם הכי יקרים שלי זה מי שאמר והיה העולם. אל תתביישו בחיים שלכם במי שאתם. אם אתם נולדתם ממשפחה קשת יום, אם נולדתם ממשפחה הרוסה חס ושלום, להורים לא כל כך טובים, אתה לא מתבייש בחיים שלך במי שהביא אותך לעולם. כי לא אתה ולא אף אחד בעולם החליט מי יביא אותך לעולם. מי שאמר והיה העולם, זה אני. ביום שאני אנסה לרצות את כל העולם, כולם יזלזלו בי כי יגידו, זה לא, אין לו עמוד שדרה. זה לא גבר. גבר אמיתי אומר את המשנה במסכת אבות. מי זה גיבור? הכובש את יצרו. הכובש את יצרו זה אחד שהוא מוביל. אל תהיה מובל, תלך אחרי האמת. ואחים יקרים שלי, רוב הבחורים בגילאים האלה, במדינת ישראל היום, יודעים את האמת, יודעים שיש בורא לעולם, יודעים שבחוץ אין כלום. בשופוני, בכבוד. היום פגשתי שחקן כדורגל. שחקן כדורגל, יהודי שברוך השם מצליח, יהודי מוסר נפש, חבל על הזמן, שומר שבת במסירות נפש, הולך נוסע באופניים 6 קילומטר, כדי לא לחלל שבת. וכל פעם הוא בטלפון איתי ביום שישי, הרב, יש לי משחק בנצרת אלית, יש לי משחק כאן, יש לי משחק כאן, איך אני עושה, בית מלון פה, בית מלון שם. אומר לי, הרב, אתה יודע כמה כדורגלנים שואלים את ההרצאות שלך? אני אומר לו, בשביל מה הם צריכים את ההרצאות שלי? מה, יש כדורגלן היום, זה כולם מבקשים ממנו סלפי, מרוויח 100,000 שקל בחודש, נראה חתיך, כולו משתבח שמו, כולו קוביות, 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 קוביות. אומר לי, הרב, הם ריקים מבפנים. כל פעם שהוא עשה טעות במשחק הוא בוכה בלילה, איך עשיתי טעות? פגשתי, הייתי במיאמי לפני שבועיים, פגשתי שם כדורגלן מאוד מפורסם, אני לא הכרתי אותו, הוא ניגש אליי. אומר לי, הרב, אני בדיכאון. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, תגיד לי, תראה איזה יפה אתה.
אתה נוגע בו, זה פלדה מוצקת, כולו שרירים, אתה לא יכול לגוע בו בכלל. מה חסר לך, אחי? איפה אתה משחק? אמר לי, משחק בקבוצה בארצות הברית. חבילות, חבילות, השתבח שמו לעד. מה חסר לך, בני? מה? נשמות טהורות שלי. גם אם אלוקים ירים אתכם למעלה ב100,000 שקל בחודש, אתם חושבו שזה ימלא לכם את החלל הריק שיש לכם בבית החזה שלכם, נשמה שלכם רעבה? יש רק מקום אחד, יהודי יקר, שהנשמה שלך מרגישה מלאה, זה פה היום. פה היום, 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 הנשמה שלך מקבלת אוכל. ואני אומר לכם, אחים יקרים, כל הבחורים בכל מקום שאני מגיע, אני רואה להם בעיניים, אני יודעים שזו אמת, קשה לנו, הם אומרים, אני מקבל שקשה לך. אם אבל אתה תלך עם האמת שלך, אח יקר שלי, תלך עם האמת שלך, בורא העולם לא נשאר חייב, כשאבא שלי נטמן באדמה, משפט אחד יצא לי מהפה, בורא העולם לא נשאר חייב. היהודי הזה מסר נפש על הילדים שלו שילמדו תורה. היה מאיר אותנו בבוקר, בואו לבית הכנסת, הוא עוזר לנו, לוקח אותנו, מה שצריך, לך שב בלי תלמד תורה, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב, הוא שילם לו הכל. באו כמה רבנים לנחם, אומרים, מה זכה אבא? מי זה אבא הזה? מה הוא זכה? מה הוא זכה? יש לי עוד אחים ברוך השם, מנהלים בית מדרש, כולל 84 אברכים. במה זכה היהודי הזה? אמרתי להם, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. אם אתה עושה צעד אחד בשבילו, אח יקר שלי, הוא יעשה מיליארד צעדים בשבילך, הוא ירים אותך למעלה. אבל הוא ירים אותך למעלה במקום טהור, במקום נקי. אני מאחל לכל אחד ואחד מכם, אחים יקרים שלי, כשאתם תתחתנו, אני מתחנן אליכם, שלא תעשו את הטעות הזו בחיים שלכם, שאתם בוחרים את האישה שלכם, תבחרו את האישה עם היראת שמיים. תבחרו אישה שאתם תצאו מהבית, אתם תדעו שהיא שלך. כן, כי גבר רוצה שאשתו תהיה שלו, ואל תלכו אחרי ההבל ברחוב, שכל אחד יבוא ויגע באשתך. כי גבר אמיתי לא רוצה שאף אחד ייגע, מחילה מכבודכם, שאף אחד לא ייגע באשתו. זה גבר אמיתי. ואם עכשיו אתה בא לבחור את הבחורה שלך, מגיע לך, בחור יקר שלי, שהאישה שלך רק אחד בעולם מסתכל עליה, ורק אחד בעולם ייגע בה. זה אתה, ואף אחד בעולם לא. וזה, אח יקר שלי, תלוי רק בך. כשאני שואל בחורים בסמינר, נכון שאתם לא רוצים גברת שפטפטת עם גברים? כולם בכל רעש גדול, בחיים לא. אני לא רוצה להגיד את המשפטים הבאים שהם אומרים. שאשתי תדבר עם גברים בחיים? תגיד לי, נכון שאתה לא רוצה שאשתך תסתובב באינטרנט? במקומות לא... חונק אותה, על שתי העיניים אני מוציא לה, אתה נורמלי? תגיד לי, היית רוצה שכל אחד יבוא יעשה לה... מה נשמע? אה? לא היית רוצה, נכון? כולם, פה אחד, הרב יגאל, בחור לעניין, כולם מבינים, מבין אותנו. תגיד לי, מתוק שלי, אתה גם כזה? איזה שקט נהיה פה. אתה גם כזה מתוק? אתה לא נוגע בבחורות שלא שלך? אה? אתה לא מסתובב באינטרנט במקומות לי, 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 לי? מה עניינים? קוקי, קוקי, בוקי, מי זה קוקי, שמוקי, מה זה קוקי? לא מכיר אותך, תהיה בריאה. אני, יש לי קוקי אחד למעלה בשמיים, בורא העולם, חוץ ממנו. אח יקר שלי, אתה רוצה בחורה צדיקה? אני לא, אתם לא יודעים כמה אני מאחל לכם את הדבר הזה. חוכמת נשים בנתה ביתה. חוכמת נשים בנתה ביתה. יש לי דודה, היא באה לשבת איתנו עכשיו, אני חייב לספר לכם את הסיפור הזה. הדודה הזאת, שתהיה בריאה, אחות של אבא, ישבה איתנו ביחד שבעה. אז דלינו ממנה, בת 80, בעלה עד גיל 50 לא היה מניח תפילין. היא חרדית, עד גיל 50, הבעל הזה השתבח שמו לעד, עלק, אני הייתי לוקח נבוט עד גיל, כבר תפתח את המוח. אחים יקרים, כל הילדים שלה, יש לה 8 ילדים, כולם אברכים תלמידי חכמים, היא החזיקה אותם בידיים שלה. היום בעלה כבר שומר ולומד תורה וירא שמיים ו... למה? כי יש לך אישה טובה בבית. הילדים שלכם איך יצאו? אתם יודעים איך יצאו? לפי הנשמה של אשתך, אחי. אנחנו יוצאים בבוקר, חוזרים בערב, והילדים שלך ינקו את המודה אני לפניך, את השמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מהאישה שאלוקים ייתן לך. הבן שלך יקום בבוקר, יגיד לך, אבא, ינשק לך את היד, יקבד את ההורים שלו, כי אמא שלו אמרה לו, אבא, בא הביתה, אתה עומד על הרגליים. אחים יקרים שלי, זה לכל החיים. האישה שאתם בוחרים זה לא שנה שנתיים, זה לא חד פעמי, זה לנצח. אתה לא רוצה שתהיה לידך אישה נאמנה, שהיא קמה בבוקר ורואה אותך באמת כהגבר שלה לעד ולעולמי עולמים, שאתה יוצא מהבית, אתה יודע, זאתי שלי,
שהיא מעריכה אותך כי יש לה יראת שמיים, אח יקר שלי, יש מתנה יותר גדולה מזו? אין דבר יותר גדול. היא יכולה להיות יפהפייה. אני יודע מה זה אחים יקרים, אני יודע מה זה, אתה הולך עם בחורה למועדון, ואני לא מצליח להבין את הגברים האלה. אתה הולך, מחילה מכבוד המקום. אני חייב להגיד את זה כדי שפעם אחת יסגר לכם איזה נקודה בקופסה. אתה הולך עם בחורה למועדון, אח יקר שלי, כל העולם מסתכל עליה, ואתה מה? מה? לא מגיע לך שהיא תהיה שלך? מה אתה עושה, בן אדם? היא שלך, נשמה, למה אתה נותן לכל העולם להסתכל עליה? כדי שכולם יוצאו, כדי שכולם יסתכלו, יגידו, איזה גבר אתה? אח יקר שלי, זה לא גבר. גבר אמיתי זה אחד שלא יעשה חשבון לאף אחד. אשתי תלך בצניעות, היא תהיה אישה אשת חיל בצנועה, כי היא שלי. אשתך תהיה שלך ואשתי תהיה שלי, אני לא רוצה עכשיו שאף אחד יסתכל, ואף אחד לא, לא בשביל שאף אחד יעשה לי חשבון. יעשה לי עיניים, הוא יגיד לי, אתה גבר באמת. אחים יקרים שלי, אתם בתחילת דרככם, דרך יפה, דרך יפה, דרך שבה היום היה אצלי הרב שכטר, יהודי בן 80 ו-90, הוא ניחם אותנו, הוא סיפר לנו שאשתו נפטרה אחרי 39 שנים. הייתה לו אישה, הוא אומר, אהבת חיי. הדבר הכי יפה שהיה לו בחיים זו הייתה אשתו. אחרי 39 שנים הקדוש ברוך הוא לקח אותה. ובאו לנחם אותו והוא אמרו לו, לא כואב לך, אתה לא בוכה. הוא אומר, על מה אני אבכה? 39 שנים קיבלתי מתנה מבורא עולם, היהלום הזה שחייתי 39 שנה. אני לא מסתכל על מה שאין לי, אני מסתכל על הזכות שיש לי. אחים יקרים, בורא עולם מציע לכם את החיים היפים ביותר שתוכלו לקבל. את החיים שבהם תהיו מחוברים לאבא שבשמיים, שבהם תדעו שגם אם אין לך כסף בארנק, גם אם לא הצלחת להשיג ולא משנה מה כולם, אתה יודע מה אתה שווה ואתה שמח בחלקך. אתה שמח בעיניים שלך. זה יהודי עם אמונה, אחים יקרים שלי, יהודי שחי באמונה, זה מלך, מלך אמיתי, זה יהודי שחי באמונה. לצערנו, בן אדם שחי בלי אמונה, אתה כל הזמן שואל, למה חבר שלי קנה את הרכב החדש ואני על הטרנטה, השתבח שמו לעד? למה הוא עם רולקסים ואני כל הזמן עם החיקוי של ה-50 שקל שעושה לי אקזמה בידיים? למה כל הזמן אני למטה והוא למעלה? למה, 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 למה? אצל הקדוש ברוך הוא אין למה, אחי יקר שלי. כי הקדוש ברוך הוא ברא אתכם ואוהב אתכם את האהבה הגדולה ביותר בעולם. אם תתחברו אליו, אתם תראו כמה מלאכים אתם. אם תתחברו אליו, תראו את האהבה שהוא מרעיף עליכם, השכם והערב, השכם והערב, אחים יקרים שלי. אני רוצה אולי בנקודה אחת מאוד חשובה. בורא העולם אמר בתורה הקדושה, בעשרת הדיברות, לא תגנוב, לא תחמוד. כסף, כן. יש בני אדם שלפעמים אומרים, אני אקח מפה, אני אקח מפה, אני לא חושד בכם שאתם כאלה. אבל תדעו לכם, אחים יקרים שלי, אם הכסף שלכם בארנק יהיה נקי, כל החיים שלכם יהיה לכם ברכה. אף פעם אל תתפתו לכסף קל, לא לעבוד על אף אדם בעולם, עין רואה ואוזן שומעת, בורא עולם רואה אותך, אומר לך, בני, אני אתן לך את זה ביושר, למה אתה לוקח את זה ככה? פגשתי הרבה אנשים שהיו בעולם הפשע, שאלתי אותו שאלה ראשונה, אח שלי, נשאר לך משהו משם? הוא אומר, כלום. אין ברכה בכסף לא נקי, כי קודם בורא עולם לא ייתן לאף אדם בעולם ליהנות מכסף שהוא לא טהור. אתה רוצה כסף נקי בארנק? 100 שקל בארנק, אבל עם ברכה. 1,000 שקל בארנק בלי ברכה, אח יקר שלי. אבל יש עוד דיברה אחת, לא תחמוד. אתם יודעים מה זה לא תחמוד, אחים שלי? זה דיברה קשה. אבל אם בורא עולם איתך, אתה לא חומד. יום יבוא, ותהיה לכם את האישה שלכם, את הבית שלכם, אבל היצר תמיד יגיד, רגע, יש שם מישהי יותר יפה. אחים יקרים שלי, אני יודע שזה גיל של מועדונים. אני רוצה להגיד לכם מה קורה במועדון לבן אדם. כדי לא חס ושלום לתת לכם ולהטיף לכם, כדי להגיד שיהיה לכם יותר טוב. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תסתכל על מה שלא שלך. אתה יודע למה אל תסתכל על מה שלא שלך? כי אם תסתכל על מה שלא שלך, אתה תהיה רעב. בחור שהולך למועדון, אחים יקרים שלי, הוא רוצה קצת לבלות. הוא הולך למועדון והוא רואה שם נשים, בחורות, שהוא לעולם לא יוכל להשיג. הוא חוזר הביתה, אח יקר שלי, אתה חוזר הביתה ריק מתוכן. אתה יודע למה? ראית וראית וראית ולא קיבלת כלום. כשאתם תהיו נשואים, אחים יקרים שלי, האינטרנט מפתה היום. הטלפון עומד לך ביד ואומר לך, כנס, בוא תראה תמונות יפות. אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה נראה לכם? שהוא לא רוצה שתיהנו מהחיים שלכם? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בגלל שאני אוהב אותך, אני לא אומר לך, אל תיכנס, כי אם תיכנס, אתה תחזור הביתה ותסתכל על אשתך, ואשתך לא תהיה יפה. כי ראית שם. אתה חוזר הביתה, אתה רוצה לשמור על היופי של אשתך כל החיים? אל תסתכל בחוץ. איזה הוא עשיר השמח בחלקו,
יהיה לכם כיף, אתם תהיו אנשים שבעים, אתם תהיו אנשים מלאים בתוכן. אדם שכל הזמן מסתכל על הבית של חבר שלו ואומר, וואו איזה בית, וואו איזה ג'טסקי, איזה אופנוע ים, וואו איזה רכב, אומר לך הקדוש ברוך הוא, נשמה טהורה שלי, למה אתה מסתכל על מה שלא שלך? אני נתתי לך את שלך, תהנה משלך, אל תסתכל בחוץ. היום הסרטים, הטלוויזיה, דבר אחד אומרים לך, מראים לך כמה אתה לא שווה כלום. עכשיו מונדיאל, מה אתה רואה? רונלדו, לא יודע, משחק, רונלדו, משתבח שמו 100 מיליון, 200 מיליון בשנה. וואלה, רונלדו, איפה אנחנו איפה רונלדו? אחרי שפעם ראיתי את רונלדו, הוריד את החולצה אחרי שנתן גול, אתה יודעים מה זה, איזה בעשה לראות את עצמך במראה אחרי זה? השתבח שמו לה, אתה רואה את עצמך עם הבטן שגדלה לך לאט לאט, ואתה אומר, איפה אני ואיפה הוא? איפה הקוביות? אח יקר שלי, אתה תדפוק לך טוב טוב על הבטן ותגיד, זו הבטן הכי יפה בעולם. זו הבטן הכי יפהפייה בעולם, כי בורא עולם עשה לי אותה, ואל תעשה חשבון לאף אחד בעולם. שמח בני בחלקך. אל תסתכל על מה שלא שלך, כי מה שלא שלך לא טוב לך. כי בורא עולם היה יכול לתת לך יותר מאלף אחרים, אבל אמר, בני אהובי לך, אני נותן את שלך. כי מה שיש לך, זה הכי טוב בעולם. אני נתתי לכם קצת טעימות, אחים יקרים שלי. אני מבקש מכם, מתחנן אליכם. דבר ראשון, אחים שלי, התורה אומרת הגמרא, בראתי יצרה, בראתי לא תורת הבלים. כל פעם שנכנסת לבית המדרש, בורא עולם יורד אליך ומנשק אותך על המצח, אתה יכול להרגיש אותו. ואומר, בן אהוב שלי, התורה שלכם, ואני יכול לעמוד בפני כל אחד ואחד מכם ולהגיד לכם, שווה יותר מהתורה שלי ושל גם הרבה רבנים אחרים, לפי כבודם ומעלתם. אתם יודעים למה? לי קל ללמוד תורה, אני אוהב ללמוד תורה, זה החיים שלי, אבל לכם קשה. כשקשה לך לקום ולעזוב את המחשב או לעזוב את הטלוויזיה, כי הרב במדרשה מחכה לך, ואתה נלחם, ואתה נלחם, ואתה אומר, ריבונו של עולם, היום אני הולך למדרשה ולא יעזור כלום. הקדוש ברוך הוא קורא שערי שמיים ואומר למלאכי השערי, תראו את הבן שלי, תראה איזה מלחמה הוא נלחם בשבילי. יגאל כהן בבני ברק הולך לבית המדרש כי כיף לו. החרדים בבני ברק בירושלים רצים לבית המדרש כי כיף לנו. תענוג על החיים. זה קשה לו, זה קשה לו לבחורצ'י כזה. זה קשה לו, אחים יקרים. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על גודל הזקן ולא מסתכל על השופוני, הוא מסתכל על הקושי שלך, ילד אהוב. בחור צעיר ויקר, תדע לך, אח יקר שלי, אני מאחל לכם שיום אחד תגיעו לזה, שאתם תרוצו לבית המדרש, כי התורה זה הדבר הכי יפה בעולם. הכל בחוץ שטויות, הכל בחוץ, יום אחד זה אומר לך מילה בכיף, מאחרי הגב דוגר אותך מאחרי הגב. זה אומר לך היום טוב, מחר בוגד בך, זה ככה וזה ככה, וכל העולם מלא תככים. יש מקום אחד שהוא נקי, אין חיידקים, בית המדרש, שכולך כולו אתה מתחבר לבורא עולם. אחים יקרים שלי, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת הבלים, אתם יודעים איפה הקדוש ברוך הוא ייתן לכם את הכוח? בבית המדרש. אני מתחנן אליכם, שלא יעבור עליכם יום אחד בלי שעה של לימוד תורה. יום אחד, קשה לך מדרשה, אתה לא הולך לישון, מצידי אתה נרדם, מנקר, אתה רואה סרטון, שעה לפחות ביום שהנשמה שלך מקבלת חמצן, מגיע לנשמה שלך אוכל, שעה ביום. זה ירים אתכם כבר למעלה, אתם לא תצטרכו אותי ולא תצטרכו אף אחד, התורה כבר תרים אתכם למעלה. אבל שלא יעבור עליך שעה ביום, אח יקר שלי. יום שישי, יום שבת, יום ראשון, אם יש לך רב במדרשה, אשרם, אשרם של אותם רבנים, של אותם מארגנים, יהיה חלקי עמהם שמזוכים להקים מעולה של תורה עם בחורי חמד שכמותכם. אבל אחים יקרים שלי, אתה לא הולך להירדם בלי להגיד לילה טוב לאבא. תגיד לו לילה טוב. היום יש את כל הרבנים שאתם רוצים, מצחיקים, צועקים, אתה אוהב רב שנותן מכות, הוא ייתן לפרק לך את העצמות, מה שאתה אוהב, רק תראה משהו אחי. לאן שאתה מתחבר, לאן שהשמה שלך מתחבר, אתה אוהב שרב שמרים אותך, איזה רב שאתה רוצה. יש לכם את כל התורה לפניכם, אחים יקרים שלי, אהובים שלי, אני לא יודע מתי מעיפים אותי מפה, אבל נראה לי שזה יהיה בקרוב. אז אני באמת באמת רוצה להגיד לכם, דבר אחד, שתזכרו תמיד, גם אם חס ושלום נפלתם, אני לא רוצה שתיפלו בחיים, אבל אם נפלתם, יצר רע מחכה לדבר אחד, שתתרסקו. נפל לך סיגריה בשבת חס ושלום, ואני בכלל לא רוצה שזה יקרה, אבל אם חלילה זה יקרה, נפלת באינטרנט, בחורה, לא יודע, שיגעה לך את המוח, נפלת, קמת עכשיו בבוקר, מה קורה אחי יקר שלי? בקש סליחה מבורא עולם, לך למקווה ורוץ תניח תפילין עם חיוך על השפתיים, אל תישבר, כי זה מה שיצר הרע חיפש ממך. יצר הרע רצה
העבירה זה הפיצוחים שלו. הוא מחפש את הנפילה, את הדיכאון שבא אחרי זה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי ולא ילך לי בחיים. אח יקר שלי, אני הקטן עומד בפניכם ויכול להגיד לכם על שבירות ונפילות שעברתי בחיים שלי. על שנתיים שקמתי בדיכאון עמוק. ירדתי למטה, אבל דבר אחד ידעתי, אסור לי להישבר. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי גם כשקשה לי, גם כשאני נופל, גם כשאני לא מצליח, גם בשבעה שישבתי עכשיו. מחר בבוקר אנחנו קמים בעזרת השם. זה לא קל, אבל אני יודע שהשם לקח אותי למעלה, והשם לוקח אותי גם למטה, והשם לוקח אותי למשבר, וגם אם עברתי עבירה, אחי יקר שלי. קום על הרגליים, אמי. תן חיוך גדול על השפתיים. רוץ לקדוש ברוך הוא ותגיד לו, אבא, אני אוהב אותך. אבא, אני מבקש סליחה, ואני אוהב אותך אהבת אמת. אבא, אני אקום, אבא, אני אלחם, אבא, אני אעשה כל מה שצריך לעשות. כדי לא להגיע לאותו מקום, אבל דבר אחד לא ירד לי מהעיניים. את האהבה הטהורה שלי אליך בורא עולם, ואת השמחה שיש לי בלב. אתם יודעים למה יש לנו שמחה בלב? יהודי זה יהודי שמח, אין יהודי שלא שמח. אין כזה דבר, יהודי חייב להיות שמח. כי יש לנו אבא. ועל זה דוד המלך אמר, גם כי ילך בגץ על מוות, לא ירא רע. שומרי ראש, מאבטחים, חדר כושר, קראטה, קיקבוקסים. לא צריך אחי. גם כי ילך בגץ על מוות. לא ירא רע, לא מפחד מכלום, כי אתה עמדי. כל אחד ואחד מכם יכול להביא את המשפט הזה, כי אתה עמדי. אהובים שלי, אני בטח אראה אתכם עוד ברחבי הארץ. כיף לי לבוא לראות אתכם. אני הקטן, כן צדיק. המלאך על מלכות שמיים, למור אביך. תודה רבה, כבר ברשות המארגנים. אחים יקרים שלי, בואו נסכם. אני רוצה שנצאים פה עם קבלות, נצאים פה עם משהו. אני לא יודע, לי לא מגיע. אבל אם אני יכול לעשות נחת רוח לאבא שלי הגשמי ולאבא הגדול של כולנו, אחים יקרים שלי. בבקשה מכן, שעה ביום של לימוד תורה. כל אחד למדרשה שלו. ואני מאחל לכם שיום אחד תלמדו ללמוד גמרא. ותזכרו את יגאל כהן שדיבר פעם בחולון ככה ותגידו, יו, כמה הוא צדק. זה הדבר הכי מתוק בעולם. זה דבר יפה. זה דבר כיף. כיף לי, אני מלך. ויום אחד תשבו מול שולחן שבת. אוי, מלכים אמיתיים, והאישה שלכם יושבת מלכה בראש השולחן, והבנים שלכם יושבים סביב השולחן בשבת קודש, והבן יקום ויתחיל להגיד לך דברי תורה, אח יקר שלי, ואז תבין שאתה חי בגן עדן בעולם הזה, כי לא יהיה לכם אושר יותר גדול מאשר הבן שלך יתחיל לשיר איתך שירי שבת, אח יקר שלי. הכל בידיים שלכם. אז אם אני אשאל אתכם, אחים יקרים שלי, מה אתם רוצים להיות? לא פחות מתלמידי חכמים. לא פחות מתלמידי חכמים, לא פחות מבנים צדיקים ותלמידי חכמים. תעשו נחת רוח לבורא עולם. תפילין חובה כל בוקר, אחים יקרים. שבת זה מקור הברכה. שבת להילחם בנשמה, בחיים. אני גם יודע מה זה סיגריות, ואני יודע מה זה... אחד אמר לי, הרב, אתה לא יודע מה זה, אני מעשן ירוק. אני פעם אחת הייתי במיאמי, בא אליי, אולי שמעתם את זה. בא אליי אחד, הייתי בקומה 22, בחור רווק, יירח אותי שם, הייתי אחרי הרצאה. מגיע 12 בלילה מול הים, אומר לי, כבוד הרב, עכשיו אתה חייב לנוח. אמר לי, הרב, יש לי בשבילך סיגריה של מיאמי, משהו מיוחד. אמרתי לו, לא, יש לי סיגריות מהארץ. אומר לי, הרב, זה סיגריה של מיאמי. אני מתחיל כבר לחשוב בראש, מה הרב? והוא אומר לי, תשמע, הרב, כדאי לך, אני אומר לך, זה רק במיאמי, בארץ לא תוכל לעשות את זה. התחיל לפתות אותי, אמרתי, יאללה, תביא שחטה. לוקח שחטה ראשונה, לא מרגיש כלום. לוקח שחטה שנייה, מתחיל לדייר. ואני מקרקר על הרצפה, השתבח שמו לעד, ואני לא מבין, יש לי זרמים בראש, כל הראש לי הולך, ואני מתחיל לצחוק, ו... וואלה, אחים יקרים, ואז הבנתי מה זה הסיגריה של מיאמי, אבל קמתי בבוקר, בקושי פתחתי את העיניים, הפוך, בלילה הייתי למעלה, בכתר, אבל בבוקר קמתי... 5 דקות. בבוקר קמתי הפוך, אחים יקרים שלי. אני שואל אתכם, שבת קודש, אני מבקש מכם, לפני שבת, תקנו... אתם אוהבות בורות? שבת אומר הקדוש ברוך הוא לבוא עליי ואני פורע. אתה לא קונה בירה פחות מקורונה, אחי. קורונה ומעלה. אם יש בירות יותר יקרות מקורונה, לכבוד שבת אתה לא מתקמצם. רק בלק. מה זה בלק? בלו, מה זה בלק? אחי, בלו ומעלה, 700 שקל ומעלה. יש אחד בא לי עם בקבוק בלו, אמר לי הרב, שמעתי שאתה אוהב בלו. אמרתי לו פעם אחת, אני לא שתיין גדול. אחים יקרים שלי, לקראת שבת תתכוננו. בגדים יפים. בית הכנסת, לך דודי לקראת קלה, כולם ביחד שירי שבת. איך תאכל בשר אבל מאושן, משהו משובח, השתבח שמו לעד. ביחד עם החבר'ה שבו, תביאו גרעינים, תביאו פיצוחים.
תדברו דברי תורה, תתאמו את טעם השבת, אחים יקרים שלי. עונג, עונג אילאי, השבת זה אחד מ-60 מגן עדן. ואני הקטן מאחל לכם, אחים יקרים שלי, שאני אראה בעיניים שלי בשמחות שלכם. לראות אתכם מתחתנים עם נשים צדקניות. דבר אחרון, בעוד שבוע וחצי אנחנו מארגנים נסיעה לאומן. נסיעה מדהימה ויפה לשבת. מי שרוצה... תודה רבה, אחים יקרים. אז מי שרוצה להצטרף, אני חושב שזה מסע מדהים של חיזוק, גם תפילות, גם חיזוק וגם סגולה גדולה למצוא בחורה טובה וצדיקה. מי שרוצה יוכל להתקשר למשרד של יביע עומר, תחפשו את הטלפון, תמצאו בטח. זהו, בקשה אחת ביקשתי. כן, עכשיו... אני רוצה הקטן לברך אתכם בעומק ליבי. ברכת עדיות. כהן, אבל ברכת עדיות. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, אהרון, דוד ושלמה. הוא יברך את כל הקהל הקדוש והמתוק הזה שנמצא פה היום. מלכה אדמה יברך היתכון. יזכו בעזרת השם כולכם ללא יוצא מן הכלל להיות תלמידי חכמים אמיתיים גדולים בתורה ויראת שמיים טהורה. שכל אחד ואחד מכם יזכה בזיווג עגול משורש נשמתו, אישה צדיקה יראת שמיים טהורה. שכולכם יהיה לכם פרנסה בשפע כל ימי חייכם. אורך ימים ושנות חיים יוסיפו לכם. שנזכה ביחד מתוך בריאות ושמחה לעבוד את השם בשמחה ובעונג אמיתי. שנזכה ביחד לראות את הגאולה השלמה במהרה בימינו בנחת ושלווה, אמן ואמן. חזק וברוך.